שבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת שופטים ושוטרים, הפרשה הראשונה מתוך ארבע פרשיות שקוראים בחודש אלול. אמנם גם שבת שעברה היה ראש חודש אלול, אבל התאריך עדיין היה למד אב, והחל מהשבוע נכנסנו לחודש אלול, ימי הרחמים והסליחות הבאים עלינו לטובה. פרשת השבוע, פרשת שופטים, יש בה 41 מצוות. יש בה 14 מצוות עשה ו-27 מצוות לא תעשה. בין המצוות שיש בפרשה זה מצווה שבה מצווה הקדוש ברוך הוא להפריש ערי מקלט. אומרת התורה, פרק י"ט פסוק א', כי יכרית השם אלוקיך את הגויים אשר השם אלוקיך נותן לך את ארצם, וירישתם וישבת בעריהם ובבתיהם. שלוש ערים תבדי לך בתוך ארצך אשר השם אלוקיך נותן לך לרשתה, תכין לך הדרך ושילשת את גבול ארצך אשר ינחילך השם אלוקיך, והיה לנוס שמה כל רוצח. וזה דבר הרוצח אשר ינוס שמה וחי, אשר יכה את רעהו בבלי דעת והוא לא שונא לו מתמול שלשום, ואשר יבוא את רעהו ביער לחטוב עצים, הוא בא עם החבר שלו לחטוב עצים, ונדחה ידו בגרזן לכרות העץ, ונשל הברזל מן העץ, הוא מצא את רעהו ומת, הוא ינוס אל אחת הערים האלה וחי. פן ירדוף גואל אדם אחרי הרוצח, כי יחם לבבו וישיגו, כי ירבל הדרך ויקה הוא נפש, ולא אין משפט מוות, כי לא שונא הוא לא מתמול שלשום. על כן אנוכי מצווך למור, שלוש ערים תבדי לך. זה המקור להבדלת שלוש ערי מקלט בפרשת השבוע. פעם נוספת קראנו על זה בתורה בפרשת משפטים. אומרת התורה, ואשר לא צדה והאלוקים הנה לידו ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה. התורה אומרת לנו שהאדם שהרג נפש בשגגה גולה לעיר מקלט, כך מופיע בתורה בפרשת מסעי. שם התורה לא כותבת כמה ערים יש, איפה הערים נמצאות, כללי, ואשר לא צדה, אחד לא התכוון להרוג, ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה. הקדוש ברוך הוא אמר, אני אסדר לך מקום ששם תהיה. בפרשת מסעי, שסיימנו בעזרת השם לקרוא את חומש במדבר, מביאה התורה בהרחבה גדולה את כל הדין של ערי מקלט. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי אתם עוברים את הירדן ארץ הכנען, וקריתם לכם ערים, ערי מקלט תהיינה לכם, ונס שם הרוצח מכה נפש בשגגה. כמה ערים יהיו? אומרת התורה, והערים אשר תיתנו שש ערי מקלט תהיינה לכם. את שלוש הערים תיתנו מעבר לירדן, ואת שלוש הערים תיתנו בארץ כנען, ערי מקלט תהיינה לבני ישראל, ולגר ולתושב בתוכם תהיינה שש הערים האלה למקלט, לנות שמה כל מכה נפש בשגגה. אז התורה מצווה להפריש שש ערי מקלט. מעבר לששת ערי המקלט, אומרת התורה, עם ישראל צריך להפריש 42 ערים ללווים, וב-42 ערים ללווים גם שם יהיו עם ישראל, והם ישמשו גם הם כערי מקלט. אומרת התורה, ואת הערים אשר תיתנו ללווים, את שש ערי המקלט אשר תיתנו לנוס שם הרוצח, ועליהם תיתנו 42 עיר. זאת אומרת, מעבר לששת ערי המקלט יהיו עוד 42 ערי הלוויים. כל הערים אשר תיתנו ללוויים 48 עיר, את הן ואת מגרשיהם. פירוש הדבר, יהיו שש ערי מקלט ו-42 ערי הלוויים. בסך הכל 48 ערים שבהם אדם שהרג בשגגה יכול לנוס שמה ולהציל את עצמו מפני גואל אדם. אלה הפסוקים שנמצאים בכל המקומות שקראנו בתורה. יש עוד מקום אחד שתכף נראה אותו. דבר ראשון, כל אחד שואל את עצמו,
מה ההבדל בין 42 ערי הלוויים לבין ששת ערי המקלט? אם הכל זה ערי הלוויים, אז תכתוב ביחד 48 ערים. למה אתה אומר צריך להיות שש ערים ועוד 42 ערי הלוויים? כל הערים קולטות את הרוצחים בשגגה. אבל יש הבדל. שערי המקלט, ששת ערי המקלט, אומרת הגמרא במסכת מכות, קולטות בין לדעת, בין שלא לדעת. פירוש הדבר, גם אם הרוצח בשגגה הביאו אותו עם מונית והוא ישן כשהוא נכנס, עצם זה שהוא נכנס לטריטוריה של עיר המקלט הוא מוגן. אסור לגואל אדם לגעת בו גם כשהוא נכנס כשהוא ישן. ב-42 ערי הלווים הוא חייב שהוא נכנס לשם להיות מודע שהוא נכנס לעיר המקלט. הוא חייב להיות להיכנס לשם לדעת. אם הוא ישן, גואל אדם יכול לפגוע בו. אז הכניסה שלו היא לדעת. דבר נוסף, אומרת הגמרא, מה ההבדל שיש בין ערי הלוויים לבין ערי מקלט? אומרת הגמרא, הבדל נוסף, שאדם שגר בערי הלוויים צריך להעלות שכר, הוא צריך לשלם שכירות ללוויים, שהוא נותן לו דירה לגור אצלו בווילה, הוא נותן לו שם מקום לגור, הוא צריך לשלם לו שכירות, ואילו בערי המקלט הוא לא צריך להעלות שכר. בערי המקלט הוא נכנס, זה הערים שמיועד לרוצחים בשגגה, שם לא משלמים שכירות. שם מי שגר שם לא משלם שכירות, כי זה הערים שמיועד עבור הרוצחים בשגגה. פירוש הדבר שבערי המקלט הלוויים הם האורחים. בערי הלוויים הרוצחים הם האורחים. השאלה, איפה אתה אורח ואיפה אתה בעל הבית? בערי הלוויים הם הבעלי בתים והרוצחים הם האורחים, אז למילא הרוצחים הם משלמים דמי שכירות. ואילו אצל ערי המקלט, שם הלוויים הם האורחים. אז למילא הרוצח יש לו דין קדימה. אור החיים הקדוש כותב באחד המקומות, הוא אומר שאם אין מקום, אז בעיר של הלוויים, הלוי לא צריך לעזוב את הבית שלו כדי לרוצח להיכנס. בערי המקלט, אומר אור החיים הקדוש, זה דין קדימה לרוצח. אם אין מקום איפה לגור, הלוי צריך לעזוב את המקום ולתת את הדירה שלו לרוצח בשגגה. עד כאן כמה חילוקים, יש עוד כמה חילוקים, אבל נעזוב את זה להיום, נסתפק בזה. אז מצאנו הבדל בין 42 הערים לבין ששת. ביחד צריך להיות 48. למה זה 48? מה זה המספר 48? זה נושא בפני עצמו שעוד פעם נדון בו. יש כמה דברים שקשורים למספר 48, אבל לא זה הנושא שלנו היום. לפחות כרגע אני לא בטוח שנגיע לזה היום. אבל אלה הסוגיות שעוסקות כאן בפרשת השבוע. מצווה הקדוש להבדיל שלוש ערי מקלט. החינוך במצווה תקח"ח, פרשת השבוע, כותב החינוך, נקרא את החינוך בפנים, הוא מדבר על המצווה הזאת. הוא אומר, סליחה, החינוך תקח"ף, להפריש ערי מקלט, זה הכותרת. להבדיל שש ערי מקלט מערי הלוויים, שתהיינה מועדות לנוס שמה מכה נפש בשגגה. ושיתוקנו הדרכים לעומת הדרכים, הערים ויתיישרו. הכבישים בדרך לערי המקלט צריכים להיות כבישים חלקים, בלי מאמורות, בלי תיקונים, הכל חייב להיות שם חלק. כי עניין שאמרו זיכרונם לברכה, מקלט מקלט היו כותבים בפרשת דרכים. בכל צומת היה שלט, מקלט בדרך לפניך, עוד 2 קילומטר עיר מקלט, היה שלטים, קדימה, אחורה, שלא יהיה בעיות, הכל היה משולט. בירושלמי היה כתוב שאפילו הייתה יד שהדריכה אותם, יד ישר, ימינה, שמאלה, הייתה יד שהייתה מכוונת אותם, והמפרשים בירושלמי דנים אם על היד היה כתוב מקלט או לא, או שהיה כתוב מקלט וחוץ מזה יד. אז ראיתי אחד המפרשים שואל, אני לא מבין, בשביל מה צריך את היד הזאת? אם כתוב מקלט, מה צריך את היד? אני חושב שהתשובה פשוטה. יכול להיות שזה שהרג אותו הוא אנלפבט, הוא לא יודע לקרוא בכלל, מה קרה, לא יכול להיות דפקטיבי כזה, אז עשו לו שלט, כמו שיש תלק כזה, תחנת דלק, אז יש שלט כזה שרוצחים בשגגה. אז זה אותו דבר, יש שלט כזה עם מה שנקרא, עם אמצעי המחשה, שאתה רואה את היד שם. טוב, גם זה אפשרי. הוא אומר, מקלט מקלט היו כותבים בפרשת דרכים, ומפנים הדרכים שלא יהיה בהם דבר שיאחר הבורח מן המרוצה. הדרכים חייבים להיות ישרים, בלי שום הפסקה, ואסור שיהיה דבר שמעכב אותם. פירוש הדבר, הדרך חייבת להיות ישרה, בלי מהמורות, בלי שום דבר, הדרך חייבת להיות פיקס, בלי שום עיכובים באמצע. כותב לנו כאן ספר החינוך בהמשך, רוחב הדרך לעיר מקלט צריך להיות 32 אמות, 16 מטר רוחב האוטוסטרדה בדרך לערי המקלט.
ובחמישה עשר באדר בית הדין שולחים שלוחים לתקן את הדרכים. בית הדין שולח מעץ, שולח מה שנקרא מרכז תיקונים, והולך לבדוק האם הדרכים מסודרים, האם הדרך ישרה ואפשר, אם יש תיקונים, הם באים לשם ומתקנים את זה. כותב החינוך, ואם נתרשלו בדבר, כאילו שפכו דמים. אם בית הדין נתרשל בדבר, הוא נקרא שופך דמים, כי אתה על ידי זה מנעת מהבן אדם להגיע לעיר מקלט, ויות ומנעת ממנו, לכן הרגו אותו. אז מה שעשה את זה, אומרים חז"ל, כאילו שופך דמים. אלה הדברים שכתוב כאן בחינוך בקצרה, זה המצווה שנמצאת בפרשת השבוע שלנו, מצווה תו קוף חף. יש לנו מצווה נוספת, המצווה הזאת נמצאת בפרשת מסעי, שם אומרת התורה במצווה תו חת. מצוות ישראל לתת ערים ללוויים לשבת בהם והם קולטות. כאן התורה מדברת על 42 ערי הלוויים, שנסתוו ישראל לתת לשבט לוי ערים לשבת בהם, אחר שאין להם חלק בארץ, שנאמר צו בני ישראל, ונתנו ללוויים מנחלת אחוזתם ערים לשבת. אז הם אלה, הם נתנו להם שם 42 ערים, הערים האלה ניתנו מהחלקים של שבטי קה, ובסך הכל הם קיבלו 42 ערים, בנוסף לשש ערים 48. עד כאן הדברים שנוגעים אלינו בעניין הזה. אם ככה אנחנו רוצים קצת להיכנס לתוך הנושא, בפסוק נוסף שמופיע הפעם בפרשת ועת חנן. למי שזוכר, כאשר יצאנו מתשעה באב, קראנו בתורה פרשת ועת חנן, ושם בפרק ד' פסוק מם א', אומרת התורה, אז יבדיל שלוש ערים, אז יבדיל משה שלוש ערים בעבר הירדן, מזרח השמש, לנוס שם הרוצח אשר ירצח את רעהו בבלי דעת, והוא לא שונא לו מתמול שלשום, ונס אל אחת מן הערים האל וחי. משה רבינו לפני מותו, הגיעו כבר לעבר הירדן, זה כבר היה לפני מותו, משה הפריש שלוש ערים. איזה ערים הוא הפריש? את בצר במדבר בארץ המישור לראובני, ואת רמות בגלעד לגדי, ואת גולן בבשן למנשי. הרי היו שם שניים וחצי שבטים, ושניים וחצי שבטים היה ראובן וגד. אז למילא בצר היה בחלקו של ראובן, ורעמות היה בחלק של גד, וגולן היה שייך בחלק של מנשה. אז לכל אחד היה עיר מקלט בכל אחד מהנחלות שלו. ראיתי מביאים בשם הבן איש חי, לא ראיתי אותו בפנים, אומרים שראשי תיבות של השלושה האלה זה גבר. למה? גולן זה ג' ואחרי זה יש לך ב' זה בצר ואחרי זה ריש רעמות, ביחד זה גבר. אז זה מה שכתוב בפסוק, אשרי גבר אשר יחיה ולא יראה מוות. מי שבורח לשם הוא נשאר בחיים ולא רואה מוות, כי גואל אדם לא יכול להרוג אותו, אז זה רמז לעניין הזה, כך ראיתי שמביאים בשם ספר בן איש חי. טוב, עד כאן. למדנו מכאן שמשה רבינו הבדיל שלוש ערים בעבר הירדן מזרח השמש. אני רוצה, רש"י כאן כותב, אז יבדיל, נתן לב להיות חרד לדבר שיבדילם. משה רבינו נתן את ליבו להפריש את השלוש ערים, ואף על פי שאינם קולטות עד שיבדלו אותם של ארץ כנען, אמר משה, מצווה שאפשר לקיימה, קיימנה. אומר רש"י במקום, אף על פי שכל זמן שאין הערים שבארץ ישראל קולטות, אין הערים שבעבר הירדן קולטות, עד שיהושע בן נון לא הפריש את שכם ולא הפריש את קריית ארבע ולא הפריש את קדש, עד שהוא לא הפריש את שלוש הערים בארץ ישראל, לא היה שום משמעות לערים שבעבר הירדן. אבל משה רבינו אמר, אם יש לי אפשרות לעשות אפילו חצי מצווה, אני אעשה אותה. הדברים של רש"י הקדושים מקורם בדברי גמרא, בדברי מדרש. חז"ל הקדושים מביאים על זה פסוק, אומרים חז"ל, אוהב כסף לא יסבע כסף. מה זה אוהב כסף לא יסבע כסף? אומרים חז"ל, זה משה רבינו, דרש רב סימאי בגמרא במכות, מאי דכתיב אוהב כסף לא יסבע כסף? זה משה רבינו שהיה יודע שאין שלוש ערים שבעבר הירדן קולטות עד שלא נבחרו שלוש שבארץ כנען, אמר מצווה שבאה לידי הקיימנה. משה רבינו אמר, אף על פי שאני יודע שאין שום משמעות להפרשת הערים האלה, כי כל זמן שאין ערים שבארץ ישראל קולטות
אז אין הערים שבעבר הירדן קולטות. דהיינו, אם מישהו בינתיים הרג בעבר הירדן, אין לו מה ללכת להרי מקלט. למה? כי הערים האלה לא קולטות. אז גם אם הוא ברח לשם, גואל אדם יהרוג אותו, זה לא יעזור לו כלום. אז מה הטעם אתה מפריש את זה? אמר משה רבינו, מצווה שבאה לידי אני אקיים אותה, והלך והפריש 3 הרי מקלט. עד כאן הדברים שכותב רש"י, גמרא במסכת מכות וכולי. אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. יש עניין לבן אדם לקנות 2 מינים מ4 המינים, לקחת אותם בחג הסוכות, אין סיכוי שהוא יקבל לולב. לא לולב ולא הדסים. הוא השיג את רוג וערבות. יש עניין לקחת אותם? יש, אולי יהיה עוד. אין יהיה עוד. הוא נמצא בבית כלא בסיביר. אין צ'אנס שיהיה עוד. יש עניין לקחת את רוג וערבות ונענע אותם? בדיוק, לפי הרעש אתם צודקים, אבל אף אחד לא עונה לי תשובה. אפשר לקחת, מותר לקחת, יש עניין לקחת, מה? לא הבנתי. אה? למה אתה אומר כן? מה? מה זה לא מעכב? אתה יכול לקחת גם את הטבע ואקליפטוס, זה גם לא מעכב. אין לך שום מצווה לקחת 2 מינים מתוך 4. שום מצווה לא. אתה לוקח 2 מינים, לקחת במקום לכימו שלקחת, אני יודע מה, סחלבים עם אבוקדו. ועשית ככה אותו דבר, אין בזה שום עניין. העניין הוא לקחת 4 מינים מכוונים. אם יש לך 4 מינים קיימת מצווה, אין לך 4 מינים לא קיימת מצווה. אז מה העניין לקחת 3 ערים ולהבדיל אותם? אין לזה שום מטרה. תפילין של יד, תפילין של ראש, אלה שני מצוות נפרדות לחלוטין. והיה לאות על ידך 1 ולתוטפות בין עיניך 2. מה קורה לבן אדם שאין לו ידיים? לא, אני שואל אותך, 4 פרשיות יש לזה, זה לא נוגע, 4 פרשיות גם בשל יד וגם בשל ראש. מה עושה בן אדם שאין לו ידיים? 4 המינים זה 4 ביחד, ולקחתם לכם, אומרים חז"ל שתהיה לקיחת תמה, זה צריך להיות 4 ביחד. 4 ביחד. אתה לא יכול לקחת רק אתרוג, רק לולב, הם צריכים להיות 4 ביחד. הלקיחה צריכה להיות תמה, אומרת הגמרא. אין לקחת אחד בנפרד. תפילין של יד הוא מצווה בפני עצמה, תפילין של ראש הוא מצווה בפני רחמנא ליצלן, אחד שאין לו ידיים. הוא לא מניח תפילין של ראש? מניח תפילין של ראש. אחד שאין לו ראש, פטור גם משל יד. באופן עקרוני. אבל איך כל אחד מהם זה מצווה בפני עצמה. אז אם זה מצווה בפני עצמה, אתה יכול להניח אותה. אין לך שום בעיה. והשאלה שאני רוצה לשאול, שאלה מאוד פשוטה, מה טעם שמשה רבינו הולך ומבדיל 3 ערים בעבר הירדן, מזרח השמש? מה? חצי מצווה. להכין מצווה? זה לא חצי מצווה? לא, מה שהוא אמר כתוב כאן, אמר מצווה שבאה לידי הקיימנה. לא, אבל אין, זה לא חצי מצווה, אני שואל אותך, אתרוג והדסים, זה מצווה? זה חצי מצווה? זה חצי מצווה, אתה מקיים את זה, קיימת חצי מצווה? זה חצי מצווה, לקחת את זה, זה חצי מצווה? מצווה זה 6 ביחד. אומרת המשנה במסכת מכות דף ט עמוד ב', אומרת המשנה, לא היו 3 שבעבר הירדן קולטות, שנאמר 6 ערי מקלט תהיינה, עד שיהיו 6 קולטות כאחת. משנה מפורשת, מסכת מכות, צריך 6 ביחד. אז כמו שצריך 4 מינים ביחד, ואין שום עניין שתיקח 2 מינים בפני עצמם, זה לא חצי מצווה, זה כלום לא. לא עשית כלום, אז מה העניין לקחת 3 ערים ולהבדיל אותם? אתה יכול להגיד, זה הכשר מצווה. תודה. המצווה תחום יותר מהר. זאת מנה 3. אתה יכול להגיד שזה אולי הכשר מצווה. למה הדבר דומה? דומה אם אתה עושה סוכה, אתה אומר, אני אשים קרש. אחר כך הבן שלי יבוא, ישים עוד 30 קרשים. זה בסדר גמור, אבל זה לא מצווה. אתה, מה ש... שמת קרש בסוכה, עשית מצווה ששמת קרש בסוכה? שמת קרש בסוכה, קיימת מצווה, הרב? שמת קרש בסוכה, קיימת מצווה? אין מצווה לבנות סוכה. יש מצווה לשבת בסוכה. מי עשה את הסוכה? ינקל, ברל, תודרס, בית מלון? לא משנה לך, אתה צריך לשבת בסוכה. צריך להיות 6 ערי מקלט. אם משה יעשה את זה, יהושע יעשה את זה, אלעזר יעשה את זה, פנחס יעשה את זה, מי שיעשה את זה, יעשה את זה. משה רבינו אמר, אני אבדיל, מה נרוויח? שמשה רבינו עשה מה שנקרא הכנה למצווה שעתידה להסתיים על ידי יהושע. אין המלאכה נקראת אלא על שם גומרה. כך כתוב בחז"ל, משה רבינו 40 שנה סחב את הארון של יוסף, ובסוף מה כתוב בפסוק? מי קבר אותו? ויקברו אותו בני ישראל. שואלים חז"ל, עם ישראל סוחב אותו שנה והם קוברים אותו? משה רבינו סוחב את זה 40 שנה. אומרים חז"ל, אין המלאכה נקראת
אלא השם גומרה. אז מה העניין בזה? אתה יכול להגיד, אבל משה רבנו סחב אותו 40 שנה. מה? חזל אומרים על דוד אותו דבר, אותו דבר אומרים חזל גם על דוד המלך, אותו שאלה. הקדוש ברוך הוא אומר לו לא לבנות את בית המקדש, ומה הוא עשה? הלך והכין את כל צורכי בית המקדש, וחזל אומרים את זה גם עליו, אין שום ספק. אבל יש הבדל אחד, שאצל דוד יש ציווי לבנות את בית המקדש, רק הקדוש ברוך הוא אמר אתה לא, אתה לא, הוא אמר לבנות, אתה לא. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הפקיע אותו מזה, אמר, אתה לא תבנה, למה? כי יש לך דם על הידיים. אמר דוד המלך, הוא לא אמר לי לא להכין, להכין אני יכול. אז הוא מהר הכין דברים למשכן, הכין דברים למקדש. אבל דוד המלך אדרבה, נאמר לו, אתה לא. כאן מוישה רבינו הולך עושה פעולה, שבכלל הוא לא יכול לעשות את זה בכלל. אז חזל באמת משווים בין מוישה רבינו לבין דוד המלך. חזל במדרש דנים, אני רק שואל למה הוא עשה את זה. רבותיי, השאלה היא לא ליפול מהרצפה, זה לא ליפול מהכיסא מהשאלה. אני רק רוצה להציב את הדברים, בגלל שמצאתי כמה חידושים מאוד יפים סביב העניין הזה, ואני רוצה להביא אותם בפניכם. בחזל כתוב, מה? אין אוכי נמי, אני לא חולק עליך. אבל אני רק שאלתי דבר אחד, השתדלות זה בסדר גמור, השתדלות זה מצווה? השתדלות זה מצווה? השתדלות זה מצווה? אתה יכול להגיד הכנה למצווה, הכנה למצווה, אז זה לא נקרא מצווה, עשיתי הכנה למצווה, הכנה למצווה אני מבין, אבל לא שעשית מצווה, הכנה למצווה כן. אמר משה, מצווה שבאה לידי הקיימנה, יש לי מצווה, אין לך מצווה, זאת לא מצווה, המצווה היא שיש שלוש שרים בארץ ישראל, שלוש בברדן, זה מצווה, עשית זה מאוד נחמד, אבל זה לא מצווה. טוב, זה השאלה, שאלה פשוט כדי להציף את השאלה, זה לא שאלה, אנחנו אומרים, ליפול מהכיסא. מה שכן מצאתי, שמוישה רבנו נצטווה על ידי הקדוש ברוך הוא להפריש שלוש שרים. זה לא שמוישה רבנו עשה את זה מיוזמתו. הקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות את זה. אם הקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות את זה, אז זה כבר לא הכשר מצווה. זה כבר המצווה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה תפריש שלוש שרים. זה השאלה. עכשיו יש לך שאלה על הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא ידע שכל זמן שאין בארץ ישראל כל תאות, אז בשביל מה אמר לו להפריש שלוש שרים? עכשיו תחזור על שאלה, למה הוא עשה את זה? תחזור אחורנית. במדרש אומר שהקדוש ברוך הוא אמר לו, איפה זה כתוב? דורש רב שמילוי, דברים רבה פרשה בית עוד למד. דורש רב שמילוי, מי דכתיב אז יבדין משה שלוש שרים בעבר הירדן מזרח השמש, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, הזרח שמש לרוצחים, בבקשה ממך אני מבקש שתכין להם הרי מקלט. אומר המדרש, אומר רב יויסי ברב חנינה, אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, הזרח שמש לרוצחים, ונתת לו עיר מקלט שיגלה לשם, שלא יאבד באבון הרציחה, כמו שהשמש מאירה לעולם. אומר המארזו במקום, כמו שהשמש מאירה לעולם, כך אתה תזריח שמש לרוצחים. פירוש הדבר שזה לא חצי מצווה, זה מצווה שלמה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אמר לו לעשות את הדבר הזה. מה, מה? מאיפה הוא לומד? אז יבדיל משה שלוש שרים בעבר הירדן מזרח השמש. שואלים חז"ל, למה אתה צריך להגיד לי מזרח השמש? מזרחה. מה זה שמש? אומר לה הקדוש ברוך הוא, הזרח שמש לרוצחים. בבקשה ממך, אני רוצה שתכין את הדרך לרוצחים. את המילה שמש מיותרת, אומרים חז"ל. רבותה, אני רוצה להמשיך ואומר, דברים רבה פרשה ב' עוד חב זין. ומה ראה משה למסור נפשו על הרי מקלט? מה פתאום מוישה רבינו מסר את הנפש שלו על הרי מקלט? אומר רב לוי, מי שאכל את התבשיל, הוא יודע את טעמו של תבשיל. מי שאכל את התבשיל, הוא יודע את הטעם של זה. איפה משה רבינו אכל את התבשיל? כיוון שהרג מוישה סמיצרי, יצא ביום השני ומצא את דתן ואבירם מריבים זה עם זה, שנאמר ויצא ביום השני, ומה הוא אמר לו? ויאמר לרשע, למה תקרא אחד? מה הוא אומר לו? על אורגני אתה אומר? ומיד הלכו להלשין אותו. טוב, אומרים חז"ל, הלכו להלשין אותו, מי הלשין אותו? הלשינו אותו. כמה דעות בחז"ל, אם הם הלכו, דתן ואבירם הלכו להלשין אותו. ראיתי במביאים מפרשים שהיה איזה ילד שראה את זה והלך להלשין אותו. כיוון ששמע פרעה כך, אומר, כמה דברים שמעתי על מוישה ושתקתי. כבר קיבלתי עליו כל כך הרבה תלונות וישבתי בשקט. כיוון שהגיעה התלונה הזאת על שפיכות סדומים, תפסו אותו, מהר תתפסו אותו. נו, שואל המדרש והיכן ברח, איך הצליח לברוח? תפסו אותו המלכות. אומרים חז"ל, ויברח מוישה מפני פרוי, אומר רב ינאי, בא קוסטינר ליתן את החרב על צווארו, וכהתה החרב מעל צווארו ונעשה של שיש.
הוא בא לתת לו מכה, והצוואר שלו נהיה שיש, ונשבר החרב. אומר רבי ויתר, ולא עוד, אלא שקהתה החרב מצווארו של מוישה, ונהפכה על צווארו של קוסטינר. זה לא הפשטו, מוישה רבנו יצא, זה עשה מה שנקרא סטנגה. מהצוואר של מוישה רבנו זה אף טק, על הראש של הקוסטינר. אז הקוסטינר שרצה להרוג את מוישה, הוא מת. מאיפה לומדים איזה חזל? שנאמר, ויצילני מחרב פרוי. אותי הציל, אבל לא את הקוסטינר. הקוסטינר ירד לו הראש, כך כתוב בחזל. עומר בר כפורה, מלאך ירד בדמותו של משה והבריחו. ירד מלאך בצורה של מוישה רבינו, ובא ונראה לכולם כמוישה. אמר למשה רבינו לברוח, אומר, אל תתן, אל תדאג, תן לי, אני אטפל בהם, הכל בסדר, תלך. טוב. ממשיך המדרש ואומר, אז יבדיל משה, אין אז, אלא לשון שירה. אז לשון שירה, מלמד שעומר מוישה רבינו שירה. איפה מצאנו שאז זה לשון שירה, שנאמר, אז ישיר משה. אז לשון שירה, מה זה אז יבדיל? תכתוב, ויבדיל מוישה, מה זה אז יבדיל? מלמד ששר משה רבינו שירה. איזה שירה, מה קרה, מה השירה הגדולה? אומר המדרש, לפי שנזדמנה לו פרשת הרי מקלט, זה שהקדוש ברוך הוא נתן לו להבדיל את הרי מקלט, הוא אמר שירה. מה קרה? מה צריכים להגיד שירה? הקדוש ברוך הוא אמר לו כל מיני דברים, הוא לא אמר שירה. מה עכשיו? אומר הילקו שימויני, שאל מוישה רבינו את הקדוש ברוך הוא, למה צריך הרי מקלט? שמה אתה מצווה אותי להבדיל הרי מקלט? אמר לו, יהיה אדם הורג בשגגה, יהיה בורח לשם. מי שהורג בשגגה יוכל לברוח לשם. אמר משה ככה? בשביל מי שהורג בשגגה יוכל לברוח? שירה אני חייב לומר. אני צריך לשיר שירה. שגם בי ירד דבר הזה. אני גם כן הרגתי מישהו. והייתי צריך ללכת לעיר מקלט. הרגתי את המצרי. אז אמר, אני צריך לשיר שירה. טוב. זה לא משגגה. רבותיי, לפני שנלך הלאה, אני רק רוצה להביא לכם דבר נפלא שמופיע בכתב סופר. הכתב סופר אומר על מה הוא אמר שירה. הוא אומר, מוישה רבנו היה לה כל הזמן נקיפות מצפון. אם הוא היה צריך לברוח או לא צריך לברוח. כתוב בפסוק שמשה רבנו, והברח משה מפני פרעה. אמר משה, מי אמר שאני צריך לברוח? אולי השתדלות שלי להישאר במצרים. הנה, הקוסטינר ניסה להוריד לי את הראש, לא הלך. נכון? אז מה אתה בורח? תישאר שם, מה אתה פחד? יבוא עוד אחד לתפוס לך, יקבל שיתוק. מה אתה בלחץ? שמה ברחת? אז מוישה רבנו כל הזמן היה לו נקיפות מצפון על זה שהוא ברח. כיוון שראה שהקדוש ברוך הוא מצווה להבדיל הרי מקלט, למה? שיברח לשם הרוצח בשגגה, אמר משה רבינו, בשביל מה הוא בורח? שישאר במקום, לא יעשו לו כלום. סימן שהקדוש ברוך הוא אומר, לא, אתה תברח. אמר משה רבינו, סימן שטוב עשיתי. אז הוא אמר שירה. כך כותב הכתב סופר, זאת הסיבה שהוא אמר שירה. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה, שאלו פה תלמידי חכמים, שאלה מאוד נכונה. מוישה רבינו הרג את המצרי בשוגג? לא. במה הוא הרג אותו? במזיד, הוא ידע שהוא הולך להרוג אותו. הוא לא עלה בסולם, ובלי כוונה המצרי החזיק לו את הסולם ומשה רבינו נפל עליו. אלא מה? אמר, אני הולך להרוג אותו, אני ארוג אותו, רק הוא לא נתן לו מכת אגרוף, הוא אמר שם, אבל הוא הולך להרוג אותו. מה זה הרג אותו? וחוץ מזה אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה, אולי יסבירו לי התלמידי החכמים. אחד שהורג מצרי גולה לעיר מקלט? לא, הרגת מצרי? אתה גולה לעיר מקלט? מה יש לך בחפש בעיר מקלט? אבל למה צריך עיר מקלט? הוא לא חייב עיר מקלט. עיר מקלט הוא צריך להיות, אם הוא צריך לחפר על עצמו, אם יש גואל אדם, הוא מורג מצרי, מה יש לו לחפש בעיר מקלט? הוא אומר מגיע לו מדליה, בבקשה שייתן לו מדליה. טוב, רבותיי, זו השאלה. אז כדי להסביר את הדברים, בוא נלך דבר דבור על אופניו בסייעתא דשמיא, ויהיה לנו כמה מרגליות יפהפיות בעניין הזה. מה שאלתם? רבותיי, הארי הקדוש בפרשס משפוטים, ואשר לא צדה והאלוקים מינה לידו, ושמתי לך מקום אשר ינו שם, מופיע בשער מאמרי רשבי, פרשס משפוטים, מביא את זה גם משלה בפרשס ויסחנון. שואל הארי הקדוש, ומפני מה מסר משה נפשו להתקין הרי מקלט? שירה הוא אומר, נתן לו זכות, מה קרה? להבדיל הרי מקלט, הקדוש ברוך הוא נתן למוישה מספיק דברים, ולא מצאנו שאמר שירה, למה כאן? כי מוישה רבינו הוא גלגול הבל. משה רבינו כידוע לכולם גלגול הבל. למה? כי הבל התגלגל פעמיים. הפעם אחת הנשמה שלו עברה לשט, והפעם השנייה הנשמה שלו עברה משט למוישה. טוב. למה הוא היה צריך להתגלגל ולהגיע להבל? מהבל למוישה. כתוב בארי הקדוש שהבל בשעה שירדה, ירד הקדוש ברוך הוא על הקורבן,
שהבל הקריב, זנו עיניו של הבל מן השכינה. הוא הסתכל על בשכינה. וכל מי שמסתכל בשכינה, מה התוצאה של זה? כי לא איראני האדם וחי. אז היה צריך להסתלק מן העולם. היות והוא היה צריך להסתלק מן העולם, אז בא קין והרג אותו. אבל הוא היה צריך להסתכל, בסדר, הוא מת, אבל הוא היה צריך לתקן את זה. הוא הרי הסתכל בשכינה, איך הוא תיקן את זה? אומר הארי הקדוש, לכן נשמתו הגיעה למשה רבינו, ומשה רבינו בסנה, הקדוש ברוך הוא נגלה אליו, וקרא לו משה, משה, מה כתוב בפסוק? ויסתר משה פניו, כי ירא מיביט אל האלוקים. כאן תיקן משה רבינו את הבל, כך כתוב בארי הקדוש. אז משה רבינו תיקן את זה, שהוא לא הסתכל על הסנה, כך כתוב במפרשים. טוב, דרך אגב, כתוב שגם יצחק אבינו, בשעה שהוא שכב בעקדה, הקדוש ברוך הוא פתח את השמיים, וברגע שהוא פתח את השמיים, מה קרה? ראו, הוא ראה את הקדוש ברוך הוא, כך כתוב, הקדוש ברוך הוא קרא למלאכי השרת ואמר בואו תראו אותו, והוא ראה את הקדוש ברוך הוא, ואז מה קרה לו בעקידה? שאברום אבינו לקח את הסכין, מה קרה לו? פרחה נשמתו, וחזרה בחזרה, אז גם הוא מת וחזר בחזרה, ולכן הוא עלה 3 שנים לגן עדן, כי גם העיניים שלו זנו מן השכינה, אבל הוא קיבל עונש נוסף, מה הוא קיבל? לכן יצחק אבינו היה עיוור, ויות והוא היה עיוור, ועיוור חשוב כמת, אז שם הוא תיקן את זה שעיניו זנו מן השכינה, כך כתוב במפרשים. טוב, אני מקריא עוד פעם מחדש, כי משה רבינו הוא גלגול הבל, והמצרי שהרג משה היה קין אחיו. הנשמה של קין התגלגלה אצל המצרי. מאיפה לומדים את זה? אומר הארי הקדוש, וייר איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. שואל הארי הקדוש, אם הוא עברי, הוא בטח מאחיו. למה אתה צריך להגיד לי שהוא יכה איש עברי מאחיו? אם הוא עברי, אז הוא ודאי אחיו של משה רבינו. אומר הארי הקדוש, צריך להיות משהו אחר. וייר איש מצרי מאחיו מכה איש עברי. מה זה האיש מצרי? האיש מצרי היה אח של מוישה רבינו. איך האיש מצרי היה אח של מוישה רבינו? כי משה רבינו היה הבל, והאיש מצרי היה קין. אז זה מה שכתוב, היה איש מצרי מאחיו, המצרי הזה מאח שלו, מכה איש עברי, כך אומר הארי הקדוש. אני מקריא עוד קטע. ולכן הרגו בשם המפורש שם מבית. הארי הקדוש כותב שהוא הרג אותו בשם שנקרא שם מבית. כדי להעלות את נפשו ולתקנו בתוך הקדושה, משה רבינו רצה לעשות תיקון לקין, אמנם עדיין לא היה ראוי לזה. אומר הארי הקדוש, עדיין קין לא הגיע לזמן של התיקון שלו, ולא נגמר זמן לו להתקן, והרגו משה רבינו קודם הזמן הראוי לו. משה רבינו לקח אותו לפני שהוא גמר את התיקון שלו, ונמצא שהרגו שלו כדין, נמצא שמשה רבינו לקח אותו בטרם הזמן, עדיין לא הגיע הזמן שלו להסתלק, אלא שהיה בשוגג כי נתכוון לטובתו, והיה צריך לנוס לעיר מקלט. משה רבינו הרג אותו בשוגג, לקח אותו לפני הזמן, ולכן ניתן לו מצווה זו של הפרשת ערי מקלט, לחשב לו כי לא נס אל אחד ערי המקלט ונתכפר לו. אומר הארי הקדוש, אתה יודע מה היה כאן? הקדוש ברוך הוא אמר לו להפריש ערי מקלט, למה להפריש ערי מקלט? במקום שמשה רבינו יגלה לעיר מקלט, אמר לו, אתה תפריש את ערי המקלט בעבר הירדן, אתה תהיה שם עד שאתה תמות, אם אתה תהיה שם עד שאתה תמות, אז מה יהיה? זה התיקון שלך בהפרשת ערי מקלט, כאילו היית בעיר מקלט עד שאתה תמות. למי שזוכר, הבאנו פעם את הארי הקדוש, לא הארי, זה הספר הקנה, כתוב שיש מחילה מהקבר של מוישה רבינו עד מערת המכפלה, אם אתם זוכרים, הבאנו את זה פעם. למה יש מחילה? כיוון שחברון היא עיר מקלט, ולכן קבורים שם האבות הקדושים. ומשה רבינו שהיה צריך כפרה, לכן היה מחילה בין הקבר שלו לבין הקבר של האבות הקדושים. כך כתוב בספר הקנה. טוב, רבותיי, אני רק רוצה להביא עוד קטע אחד מהארי הקדוש. אומר הארי, וזה מה שכתוב, אשר לא צדה זה משה, מי שלא התכוון להרוג זה משה רבינו, אז מה יהיה? ושמתי לך, הכוונה למוישה רבינו, מקום אשר ינוס שמה. הקדוש ברוך הוא סידר לו מקום שינוס שמה. אומר הארי הקדוש, מהו לנוס שמה? שמה הייתי יויס מוישה. שמוישה רבינו הלך לעיר מקלט, שהוא הבדיל את ערי מקלט, שם הוא ברח לעיר מקלט, וזה היה התיקון שלו. כי שמה אותיות מוישה. כך כותב הספר הארי הקדוש. בא ילקוט הראובני בפרשת השבוע. אומר ילקוט הראובני, את ששר את ערי המקלט אשר תיתנו לנוס שמה, לנוס שמה משה הרג את המצרי והיה חטא בידו ונתחייב גלות, לנוס שמה אותיות משה. אומר אותו דבר ילקוס ראובני כאן, שהאותיות שמה אותיות מוישה רבינו, ומשה רבינו הכין את הערי מקלט וזה היה תיקון בשבילו. עד כאן הדברים. טוב,
לאחר הדברים האלה אני רק רוצה בעזר השם ללכת עוד נקודה אחת, מה שמביא בעל להפלא במסכת כתובות. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברי. אומר בעל להפלא בסוף פרק המדיר, שמוישה רבינו ברח, הוא הגיע לבית של יתרו. אומר הספר בעל להפלא, כשמשה רבינו הגיע ליתרו קראו לו יתר, זה היה השם שלו. אחרי זה הוסיפו לו וב. מתי הוסיפו לו וב? זה כבר דיונים שדנו עליהם, שלפני זה קראו לו טרו, למי שזוכר. קיצר כתוב, היה שבל יתר חותנו, קראו לו יתר. אז הוא אומר, אז איפה הוו? אומר בעל להפלא, זה שמוישה רבינו היה אצל יתרו, היה בזה בחינה של ערי מקלט. למה בחינה של ערי מקלט? כי וב יש ששת ערי המקלט, זה עוד וב. אז הוא אומר, נסיר, הוסיפו וב ליתרו, שזה בחינה של ערי מקלט, כך כותב בעל להפלא. טוב. רבותיי, אני הולך להגיד לכם עכשיו וורט. הוורט הזה, שמעו אותו התלמידים של הרב בורך שימן שניאורסון, ראש ישיבת שיבין, והביאו את זה בלקט מאמרים מרעיונותיו, ועל הרעיון הזה אסור למכור אותו בפחות ממיליון דולר במזומן. לא בכרטיס אשראי ולא בתשלומים, זה רק במזומן, ואני אומר לכם וורט כזה, זה מה שנקרא הערה מן השמיים. אדם מקבל, הקושבוך אומר לו, בוא אני אגיד לך את האמת, מה מונח כאן? כאן תשמע מה שנקרא את כל הפוקוס, שימו לב הדבר הזה, זה רואים את הדבר, פוצחים בריקוד על המקום, זה משהו מיוחד. רבותיי, ישנו מדרש, וזה גמרא גם כן, המדרש נמצא בסוף פרשס בולוק, הגמרא נמצאת במסכת חולין, קוף למדלת עמוד ב'. שואלת הגמורה, למה כהנים מקבלים זרוע לחיים וקבע? למה כהנים מקבלים זרוע לחיים וקבע? פנחס, אומרת הגמרא, בגלל שפנחס הרג את זמרי בן סלו, לכן מקבלים. כתוב, ויקח רומח בידו, לכן מקבלים זרוע. ויעמוד פנחס ויפלל, לכן מקבלים לחיים. הוא לקח את הסכין ונכנס עם הרומח אל קובתה, לכן מקבלים גם קיבה. יופי, כך כתוב בגמרא, יפה מאוד. פירוש הדבר מזה שהוא לקח רומח ונכנס, לקר את האישה אל קובתה, לכן מקבלים זרוע וקיבה. ועמוד פנחס ויפלל, מקבלים גם לחיים. הרב שניאורסון שואל שאלה מאוד פשוטה. חזל הרי אומרים שאילו נהפך זמרי להרגו לפנחס, הוא לא היה נהרג עליו. כך אומרת הגמרא, אם זמרי היה רואה אותו, בא עם הרומח, והיה לו אקדח והיה יורה בפנחס, הוא לא היה נהרג עליו. למה? הבא להורגך, השכב להורגו. אז אם הוא היה הורג אותו, לא היה נהרג. שואל הרב שניאורסון, בשביל מה הוא סיכן את עצמו? בשביל מה הוא סיכן את עצמו? הוא יכל לעשות דבר מאוד פשוט. מה פשוט מאוד? לעמוד בפתח של האוהל של זמרי בן סלו וקוסבי בצור, ולהגיד שם המפורש ולהרוג אותם. להגיד שם המפורש ולגמור את שניהם ביחד, מכה אחת. אם זה לא הולך, אתה רואה שממשיכים לזוז, תיכנס עם רומח, תגיד שם ותגמור אותם. לא שאלה יפה? מה תגידו? מאיפה אתה יודע שהוא ידע את השם? מאיפה אתה יודע שהוא ידע את השם? הוא לא ידע את השם, יכול להיות שאם הוא ידע את השם, היה אומר. התשובה היא שהוא ידע את השם. מאיפה אני יודע שידע את השם? כתוב במדרש, כתוב בפרשס, פרשס מטויס. בשעה שפנחס לקח את החרב להרוג את בילום, כך כתוב, הוא לקח את החרב, את בילם בן באור הרגו בחרב, כתוב שהוא לקח את החרב, איך שהוא הגיע לבילם, מה עשה בילם? אמר שם ואף באוויר, יצא לו F-15 למעלה. נעלם האדון בילום, אמר לו פנחס, מה אתה חושב? רק אתה יודע לעוף, אני לא יודע לעוף. אמר גם הוא שם וטס אחריו. טס אחריו, אומרים חזל, אחרי זה הוא שם עליו את הציץ, היה לו ציץ הקודש עליו, והוריד אותו למטה והרג אותו, כך כתוב. אז הוא ידע שמות, ידע שמות. אם הוא ידע להוא באוויר, יכל גם להוריד אותו. מה, מה? מה הבעיה? יכול להרוג אותו, מה הבעיה? לא מבין. אז הוא יודע שמות, אז אם הוא יודע שמות, למה הוא לא בא למקום ששם היה זמרי בן סלו? הוא היה הורג אותו, שמה הוא בא עם חרב ודקר אותו? שאלת הרב שניאורסון. טוב. מה, מה? הוא אולי רואה אותו, כי הוא אומר את השם המפורש והולך, הוא לא צריך להגיד, הוא לא בא עם סכין, הוא אומר שם, אמור שם בקשה, אתה יכול להגיד שם חזרה אם אתה יודע. אז מה, אתה חסר לך אקשן הזה שיראו אותו עם החרב? העם צריך, בסדר, אז תעביר אותם ליד האוהל וכולם יראו אותו מתים. מה, זה הבעיה שלך, יהיה תערוכה ליד האוהל. טוב, כל התשובות נכונות. אסור להרוג אותו? לא, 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 תבוא, תפשימו כשרים.
מי אמר? בילום. כן, בהחלט. אני שואל למה הוא לא הרג את זמרי. את זמרי למה הוא לא הרג בשם? לא, מה, שם אתה יכול להגיד, כיוון שצריך לעמוד בחרב, כתוב חז"ל, הוא תפס את אומנות הפה, אמר פנחס, אני לא אתפוס את אומנות הפה, אני אתפוס את אומנות החרב, הוא לקח את האומנות שלנו, אז כתוב בחז"ל שהוא עשה להפר. מה זה קשור לזמרי בן סלו? תהרוג אותו. השאלה היא לא נורא, אבל שאלה יפה. טוב, התשובה שלו היא פשוט נהדרת. רבותיי, שימו לב. אומר רבותיי, כל מה שהסברנו עכשיו זה נכון, אבל המהלך הוא לגמרי שונה. משה רבינו לא ביקש לעשות הרי מקלט בגלל שהוא הרג את המצרי. לא זה הנושא בכלל. לא זה הנושא. למה? כי הוא הרג מצרי, ומי שהורג מצרי לא גולה לעיר מקלט. חוץ מזה שהוא לא הרג בשגגה, אלא הרג במזיד. אז לא צריך לעיר מקלט בכלל. אז מה הוא ביקש ללכת לעיר מקלט? מה אמר משה שירה על עיר מקלט? בגלל סיבה אחרת לגמרי. רבותיי, בואו נחזור אחורנית. בפרשת סמוהר, אומרת התורה, הגיע איש אחד שאנחנו לא יודעים את השם שלו, וקוראים לו בתורה בשם מגדף, זה השם שלו, מגדף. המגדף הזה בא ביקש נחלה בתוך שבט דן. הוא ביקש לשבט דן, למה? כי אמא שלו שייכת למשפחת דן. מי זה היה אבא שלו? זה לא דבר ברור. מי זה היה, זאת אומרת, מי היה הבעל של שלומית? זה לא דבר ברור. אם הבעל של שלומית היה משבט דן או מקומות, מה? או ש? אני שואל, עם מי התחתנה? המצרי, יש אומרים שזה היה דתן, יש כאלה, מה? יש כאלה שאומרים שזה היה דתן, יש כאלה שאומרים שקראו לו אחד שקוראים לו ביריה, היה בן של שבט דן, כל מיני דעות שיש בחז"ל, בכל מיני מקומות, יש כל מיני דעות מי זה היה. בכל אופן, שלומית הזאת התחתנה עם אדם מישראל, ברוך השם, האדם מישראל הזה היה שוטר, שוטר, שוטר במצרים, מעל 10 שוטרים היה נוגש מצרי. זאת אומרת, הנוגס המצרי היה ממונה על 110 יהודים, 10 שוטרים ו-100 מתחתיהם. כל יהודי על 10 יהודים, וכל על 10 שוטרים היה נוגס אחד. נו, הנוגס הזה, כתוב בחז"ל, נתן את עיניו בשלומית בת עברי. הוא ראה ששלומית בת עברי היא מאוד יפה, וחוץ מזה גם כתוב שהיא הייתה אומרת שלום לכולם. היא אמרה שלום לכולם, קיבלה את כולם בסבר פנים יפות, אז הוא חשב שהיא גם מחייכת אליו יותר מדי. נו, אז מה הוא עשה? יום אחד הוא עשה מה שנקרא צו 8, קרא לבעל שלה, שאני, או שזה היה דתן, או שזה הביריה, כל מי שאתם רוצים, הוא הלך, קרא לו, בבקשה, לך תתפוס את 10 הפועלים שלך, וקח אותם לעבודה. איכשהו יצא מהבית, הוא המתין בחוץ, איכשהו יצא מהבית, הוא נכנס לתוך הבית. נכנס לתוך הבית, ורחמנא ליצלן, חטא עם שלומית בת עברי, חטא איתה. השם ירחם. אחרי זה הוא חוזר בחזרה, וברגע שהוא חוזר בחזרה, חוזר מי? הבעל שלה חוזר בחזרה, וכשהוא חוזר בחזרה, הוא מוצא את מי? הוא מוצא את המצרי אצלו בבית. איך שהוא מוציא את המצרי אצלו בבית, התפתחה תגרה ביניהם. הלך אותו, הלך אותו מצרי, ורצה להרוג את הבעל שלה. רצה להרוג את הבעל שלה, אם זה דתן ואם זה ביריה, רצה להרוג אותו. אז משה רבינו הגיע. משה רבינו הגיע וראה את המריבה, ראה מה שהוא עשה לו בבית, ראה מה שעשה לו בשדה, אמר משה רבינו, אם אני לא עוצר את זה עכשיו, מה הוא יעשה? לא מספיק שהוא בא לשת איש, מה הוא יעשה עוד? עוד יהרוג את הבעל שלה, אז הוא גם רוצח. אז מה הוא עשה לו? הלך והרג אותו. במה הוא הרג אותו? בשם. באיזה שם הוא הרג אותו? איזה שם? הארי הקדוש אומר בן בית, בשאר המפרשים כתוב שם תקה. שמעת פעם על השם תקה, הוא היוצא מהפסוק את השם אלוקיך ואהבת, פסיק, את השם אלוקיך סופי תיבות תקה, כך כתוב, בזה הוא השתמש, וזה מה שאומר לו, למה תקה רעיך, למה לאורגני אתה אומר, זה בשם תקה. אם אתם רוצים כבר להתחיל את כוונות המקובלים ועלינו לשבח, הסופי תיבות של מהרה בתפארת עוזיך, הכוונה של המקובלים זה תקה. צריכים כבר להתכונן לראש השנה, יש שמה עלינו, אז יש בכוונות המקובלים. בפסוק מהרה בתירות מהרה בתפארת עוזיך, מהרה בתפארת עוזיך, סופי תיבות תקה. אז מילא בזה הוא השתמש. ברים זה רבנו יואל כתוב שהוא השתמש בשם השם היוצא משמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. כמה אותיות יש בשמע ישראל השם אלוקינו השם אחד? כמה אותיות יש בזה? שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, כמה אותיות יש?
אומר רבנו יואל, זה מה שכתוב, ואיפן כו וכו. הסתכל כו בשמע ישראל, ועוד פעם בשמע ישראל, והרג אותו עם שמע ישראל, כך כתוב ברים זה רבנו יואל. טוב, בקיצור, העיקר הרג אותו בשם, לפה, לשם, הרג אותו בשם. טוב, עד כאן בסדר גמור. הרג את המצרי בשם, ואומרים חזל, כתוצאה מהמעשה של אותו מצרי, התאברה שלומית בדברי. התאברה, חלפו 62 שנה, הבחור כבר היה בן 62, אם הוא יהודי כשר או לא יהודי כשר, לא ניכנס למחלוקת, זה ודאי שהוא לא חלק, ממזר הוא לא, למרות שחלק מהראשונים אומרים שיש לו דין של ממזר, אף על פי שהאבא שלו הוא מצרי, והוא בא באונס, אבל זה ודאי שהוא מה שנקרא, הוא לא אפשר לשים אותו בראש הסנדרין, בכל מצב, יש לו מה שנקרא איזשהו סירחה, מחלוקת ראשוני מה בדיוק הדין שלו, אבל בוא נקרא, ודאי שזה לא מה שנקרא חלק, זה ודאי לא, אבל בכל אופן, אותו בן אדם הלך והגיע כבר לגיל 62. למה אני מדגיש 62? פשוט מאוד, כי אחרי המעשה הזה שעשה אותו מצרי שמשה רבינו הרג, משה רבינו ברח למדיין. כמה זמן הוא היה במדיין? הוא היה בן 20 כשהוא ברח. מתי הוא חזר בסנה? בן כמה הוא היה? 80. בן 80. אחרי זה שנה אחת עד שהוא הוציא את עם ישראל ממצרים, אז הוא כבר בן 81. עד שהיה המשכן, מתי נחנך המשכן? בראש חודש ניסן, שנה אחרי זה. אז משה רבינו כבר היה בן 82, אז בן כמה היה הבחור? בן 62, פחות או יותר, או 61, אם תיקח 9 חודשי לידה, אז 61, 61 וכמה חודשים. יופי, עכשיו משה רבינו מחלק את החלוקה מסביב למשכן נכונים, מגיע הבחור הזה, שאנחנו לא יודעים את השם שלו, מסיבה כזאת או אחרת, הקדוש ברוך הוא לא רצה לחשוף את השם שלו, אין לו שם, והשם שלו לא ידוע, הוא בא ומבקש נחלה בשבט דן. למה? או שאבא שלו היה ביריה, ואז אם אבא שלו היה משבט דן, אז הוא רוצה נחלה בדן, או אפילו אם תגיד שהוא בא מצד דתן, אבל הוא רצה את החלק של שלומית בדברי למתי דן, היא רצה את החלק שלה. באו ואמרו לו, אדוני, אתה לא יכול להיות פה. למה אתה לא יכול להיות פה? כי אתה מצרי. אבא שלך מצרי, וכתוב, והתיידו למשפחותם לבית אבותם, ואבא שלך הוא מצרי, אתה יכול לקבל נחלה אצל הסיסי, שם אצל פרוק, שם אצל המצרים, אם אתה רוצה, יש מחוץ לעננים, יש לך את הערב רב, שם אתה יכול לקבל נחלה. בעם ישראל אין לך נחלה, אין לך נחלה. הוא אומר, למה? הוא אומר, כי אבא שלך מצרי. הוא אומר, אבא שלי מצרי, מאיפה הבאתם את זה? אבא שלי הוא ביריה. הוא אומר, אבא שלך לא ביריה, אבא שלך לא דתן, אבא שלך הוא מצרי. מה הסיפור? נו, אמרו לו, תשמע, לפני 62 שנה, היה מצרי אחד, הוציא את אבא שלך מהבית, בקיצור, אבא שלך הוא מצרי, אבא שלך הוא לא ביריה ולא דתן, אף אחד. אבא שלי מצרי, ואיפה הוא אבא שלי? הוא אומר, אבא שלך ניסה לתת מכות לבעל של אמא שלך, ואז הגיע משה רבנו והרג אותו בשם. הרג אותו בשם, באיזה שם? או שם מבית, או שם תקה, או שם שמה ישראל, כל אופציות שאתם מעלים. אמר את השם, אז מישהו שם אמר לו את השם. כיוון ששמע אותו בן של מצרי, שמע את שם השם, אז מה הוא עשה? הוא קידף את השם. איזה שם? אומרים חז"ל, את אותו שם שמשה רבינו הרג את האבא שלו. אז הוא קידף. באותו רגע שיתרו בו ואסור לעשות את זה, והוא עשה את זה, מה הייתה התוצאה? משה רבינו לא ידע מה לעשות איתו. הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? לסקול אותו באבנים, סקלו אותו באבנים. יופי, אז נגמר המגדף. אומר הרב שניאורסון, בוא תראה. לא שמשה רבינו הייתה לו בעיה שהוא הרג את המצרי בשם. הוא הרג אותו במזיד, הוא רצה להרוג אותו, והוא הרג מצרי, ואין על זה הרי מקלט. על מה יש הרי מקלט? משה רבינו הרג את המצרי בשם, והיות והוא הרג אותו בשם, אז מה קרה כתוצאה מזה? אז הבן של המצרי, שהוא כבר יהודי, הוא גידף את השם, וכתוצאה מזה מה היה? נהרג יהודי. אז אמנם לא משה רבינו עשה את זה באופן ישיר, אבל היות וכתוצאה מזה שהוא אמר את השם, הלך המגדף וקילל את השם, ומה הייתה התוצאה? הרגו אותו. יוצא שבעקיפין משה רבינו גרם בזה שהוא הרג אותו בשם ולא במכת אגרוף. מה הוא גרם? הוא גרם שהרגו את המגדף, אז הוא גרם שיהודי מת. אמר משה רבינו, אני צריך כפרה על זה שיהודי מת, כי אני קיללתי, אני הרגתי אותו בשם. מה אתם בדקה דומיה? לא מחשבתי תתחילו לרקוד, אתם יודעים מה כתוב פה? זה הרי דבר מבהיל. פירוש הדבר שזה הרעיון שיש כאן,
שבזה שמשה רבינו הרג אותו בשם, הוא גרם לכך שהבן של המצרי, שהוא יהודי, הלך ומת, כי שהוא קילל את שם השם שאמר מוישה רבינו. אמר משה רבינו, על זה אני צריך כפרה. אז מוישה רבינו שמח ואמר אז ישיר. למה הוא אמר אז ישיר? אני צריך כפרה על מה? שהרקתי יהודי. איפה הרקת יהודי? אתה הרקת מצרי, ושם הרקת אותו במזיד, והרקת מצרי, על מה אתה צריך כפרה? עיר מקלט גולה רק מי שהרק בשוגג יהודי. איפה הרקת? אומר נכון, אבל אני קיללתי אותו בשם והרקתי אותו, כתוצאה מזה מת יהודי, על זה אני צריך כפרה של עיר מקלט. אומר הרב שניאורסון, היות וראה פנחס, שיהודי אחד מת כתוצאה מזה שהשתמשו בשם השם, אמר פנחס, אני יכול להרוג את זמרי בן סלו וקוזמי בסור בשם, אני יכול להרוג, אבל יש לי פחד שאולי הבן של זמרי יבוא ויקלל את השם, את השם שאני אומר, אז אני לא עושה את זה. לכן הוא לקח רומח והרג אותו. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה לקחת רומח, אתה אמרת ויעמוד פנחס והתפלל, אתה הכנסת את זה לקובתה, לכן תקבל זרוע לחיי וקבע. נו, איזה דקה דומיה, השם ירחם. טוב, רבותיי, למדנו מכאן עד כמה הדבר הזה נפלא שמוישה רבינו ביקש עיר מקלט. עם אלה הדברים, רבותיי, בסייעתא דשמיא, אני רוצה לשאול את הציבור כאן דבר נפלא ביותר. בפרשת השבוע שנקרא השבת ישנה עוד מצווה, והמצווה הזאת היא שייכת בעזרת השם לדברים שיבוא משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן. יופי, אמן כן יהי רצון. אומרת התורה, פרק י' פסוק ח', ואם ירחיב השם אלוקיך את גבולך כאשר נשבע לאבותיך, ונתן לך את כל הארץ אשר דיבר לתת לאבותיך. מה זה את כל הארץ? עד עכשיו קיבלנו ארץ של 7 עממים, ובעזרת השם שיבוא משיח נקבל כמה? 10 עממים, הבטיח את זה לאברהם אבינו, אומר רש"י במקום, ונקבל בעזרת השם גם איזה 3 ערים, גם קני, גם כנזי, גם קדמוני, נקבל עוד 3 ערים כמו שהבטיח לאברהם אבינו. אומר הרשב"ם במקום, ואם ירחיב לתת לך כל 10 עממים שניתנו לאברהם אבינו בברית בין הבתרים. טוב, עד כאן. אומר השפתי חכמים, הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו לתת 10 אומות לישראל, ונותן להם רק 7, קני, כנזי וקדמוני, עדיין לא ניתן להם, ועתידים להיות לנו ירושה לקיים שבועת האבות. עד כאן. אומרת התורה, מה יהיה כאשר ירחיב הקדוש ברוך הוא את הגבול שלנו, וייתן לנו עוד? כי נשמור את כל המצווה הזאת לעשותה, אשר אנוכי מצווך היום לאהבה את השם אלוקיך, וללכת בדרכיו כל הימים, ויספת לך עוד 3 ערים על 3 האלה. כמה ערים יהיו בסך הכל? 9, אומר רש"י. איזה? 3 בעבר הירדן ועוד 6 בארץ ישראל. סך הכל יהיה 9. נו, זה שיטת רש"י. בספרי יש עוד 2 דעות. אומרים חז"ל, לעתיד לבוא יהיה 12 ערי מקלט. אבא שאול אומר יהיה 15 ערי מקלט. נו, בסייעתא דשמיא. אני רוצה לשאול שאלה. כי ירחיב השם, מתי זה יקרה? מתי זה יהיה? יבוא משיח בעזרת השם. מתי? שבת הוא לא בא. אבל שבוע הבא זה זמן טוב מאוד. יבוא משיח, ראש השנה פה עם משיח, זה טוב מאוד. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם. יבוא משיח, צריך להוסיף ערי מקלט? יבוא משיח, תצטרכו ערי מקלט? ההפך, היה צריך להיות, כי בעזרת השם ירחיב השם את גבולך, אתה לא שולח את 3 ערי מקלט בארץ ישראל, ו3 ערים בברדן, ומקים בתי מלון לנרצחים בשגגה. עד עכשיו ישבו שם הרוצחים בשגגה, אוטוטוט יקומו בתחיית המתים, כל מי שהיה מת בשגגה, לוקחים אותו עכשיו לפנסיון מלא, לכמה שנים, שם בערי המקלט. מרחיבים את זה, מביאים עוד 3 ערים, וחז"ל במדרש אומרים לא 9, 12, יש אומרים 15 ערי מקלט. מה צריכים כל כך הרבה מקלט? זה נראה שהולכים להיות פה חבורת עצבנים, הולכים לבוא לפה. יבוא משיח, עכשיו תהיה רוגע, איש תרת גפנו, תחת דנתו, וגר זאב עם כבש, כולם ברוך השם יהיה מה שנקרא גן עדן פה. פתאום אתה שומע, תשמע, הולך להיות קטסטרופה. צריכים להרחיב, גם כולם יהרגו פה בשגגה, הולך להיות פה קטסטרופה. לא מבין מה הולך פה. שואל השח על התורה, ויש לשאול, ג' ערים לימות המשיח, למה? וכי יש רצחנים לימות המשיח כשידבר שלום בעולם? אמה ידבר שלום, והרי אמר הנביא, וחיתתו חרבותם לעתים, וחנותותיהם למזמרות, ולא יישא גוי אל גול חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה.
אז אני לא מבין, אז הכל יהיה פה בסדר גמור. כותב רבינו בחיה בסוף פרשת שופטים, לעתיד לבוא תיפסק כל רציחה וכל מלחמה מן העולם, כמו שהבטיח הנביא, שיפסקו המלחמות, והוא שאמר, וחיתתו חרבותם לעתים, ותרבה המנוחה והשלום בעולם, ושעם ישראל נקראים בשם שולמית, שנאמר שובי שובי השולמית, כולם יחיו פה בשלום. נו, אני רוצה לשאול אתכם, אם כולם יחיו פה בשלום, אז מאיפה צצים כל הרוצחים? מאיפה יהיה פה רוצחים? אתה לא מדבר על רוצחים במזיד. אם אתה אומר רוצחים במזיד, אולי אנשים יהיו עצבנים עד שיבוא המשיח, עד שהכל יסתדר. אבל לא מדברים פה על רוצחים, מדברים פה על מה? על הריגה בשגגה? מה פתאום ימותו כל כך הרבה אנשים בשגגה? טוב, רבותיי, שאלה של המפרשים, כל אחד דן בכיוון אחר לגמרי. בא הספר אורוך לנר, הוא אומר, תשמע, אני רוצה לשאול שאלה נוספת. לעתיד לבוא, יהיה פה מתים? ימותו אנשים? לעתיד לבוא, ימשיכו למות או סוגרים חבר קדישה? יפה מאוד, אז מה יהיה? לא ימותו יותר. כי ירחיב השם את גבולך, ירחיב לך את הגבול, ימשיכו למות או מפסיקים למות? המתים יחיו, אני שואל אותך, אבל אלה שחיים ימותו? לא ימותו, יופי. מאיפה אתה אומר את זה? מאיפה אתה אומר את זה? הרב, פסוק בנביא, מה עובר עליכם היום? הוא בילה מוות לנצח, הוא מחה השם אלוקים דימה מעל כל פנים. אומר הנביא שלעתיד לבוא יותר לא יהיה מוות, כך כתוב? אומרים חז"ל בבראשית רבה שלעתיד לבוא לא ימותו יותר, כך כתוב בחז"ל בבראשית הבא. באה הגמרא בפסחים, אומרת, איך אתה אומר הוא בילה מוות לנצח? הרי אותו נביא אומר, כי הנער בן 100 שנה ימות. הוא לא אומר שיפסיקו למות, הוא אומר רק שימות, הוא הכי צעיר שימות, הוא יהיה בן 100. זאת אומרת שאם אחד מת בן 100, יגידו בחדשות, הלילה מת מישהו בהריסה. בן כמה הוא יהיה? בן 100. זאת אומרת, הוא מת, מוות בהריסה. נו, ברוך השם. אז כן ימותו, אז אם כן ימותו, איך אתה אומר, ובילה מוות לנצח? שאלת הגמרא בפסחים סמכת. מה אומרת הגמרא? לא קשיא. מה לא קשיא? כאן בישראל, כאן באויב די כוכבים. עם ישראל יהיה בילה מוות לנצח. כולם יחיו לנצח ברוך השם בעזרת השם. עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים וישנו על המקל, אומרים חז"ל. כולם ברוך השם יהיו זקנים מופלגים. בן פורת יוסף יגידו הצדה ברוך השם, אחד בן 1700, אחד בן 2200. בן פורת יוסף, כי מולם יהיו עתיקות בן פורת יוסף. מי ימות ב100? ערבים ימותו ב100. איזה ערבים? לא יהיה פה ערבים בכלל. הרי כל אחד יהיה לו עבדים. כמה עבדים יהיה לו? כל אחד שלבש ציצית יהיה לו 2800 עבדים, לכל אחד יהיה לבית, יהיה שרתון, פלאז'ה, 80 קומות מלא עבדים, ופתאום תקבל הודעה שחדר 768 מת אחד מהפיליפינים, ממה הוא מת? תגיד, הוא היה בן 104 מת מדום לב בהריסה, ברוך השם, מי זה יהיה? הפיליפינים העבדים שלך, שתשלח אותם לכל מקום, שילכו במקומך, הם ימותו בני 100, נו אתה תחיה לנצח, נו אני רוצה לשאול שאלה, אז אם כולנו נחיה לנצח, אז איך אתה אומר צריך להוסיף הרי מקלט? אתה אומר שכולם יחיו, אם כולם יחיו, מה אתה צריך הרי מקלט? מדרשים מפורשים שלא יהיה יותר מוות, אומר המדרש, אומר הקדוש ברוך הוא, באוי לו מזה על ידי שהיה יצר הורי מצוי, היו הורגים מתו ותלו ומתים, אבל לעתיד לבוא אני יוקר יצר הרע מכם ואין מיטה בעולם, שנאמר, ובי לו המובס לא נצח, ומוך השם אלוקים דממל פופונים, אומר אמר זו, לא יהיה הריגה, לא במזיד ולא בשוגג, וגם שתה מיטה לא תהיה, אנשים לא ימותו. נו נשאלת השאלה, אם כתוב חפורה שאתם רוצים עוד מדרשים, אני אביא לכם עוד 10 מדרשים, שלעתיד לבוא לא ימותו. שואל הספר סידים במצוות תו תו רי שנון דלת, שואל הספר סידים, איך יכול להיות שיהיה רוצחים בשגגה? למה הולכים רוצחים בשגגה? הגואל אדם ירוץ אחריו, הקדוש ברוך הוא הרי ישחט את מלאך המוות, אין יותר יצר הרע, למי יש יצר הרע להרוג מישהו? אין יותר יצר הרע, הקדוש ברוך הוא ישחט את היצר הרע, אז איך אפשר לרוץ אחריו? פן יהיה גואל אדם, אין יותר גואל אדם, אז מה צריכים לרוץ? לא מבין מה הולך כאן, מה כתוב כאן, אבל דבר אחד כן כתוב. כתוב כאן, ובי לו המובס לא נצח, ומוך השם, אז לא יהיה מוות, אז איך יכול להיות שצריכים הרי מקלט? בא אורך לנר ואומר תשובה מאוד יפה. אומר אורך לנר, תגיד, ובי לו המובס לא נצח, אין ספק. תגיד, מה קורה לבן אדם כשיבוא משיח? יבוא משיח. אחד סוחב חבילות,
ברוך השם סוחב, אני יודע מה, עולה על סולם, בן פורת יוסף, הולך לעשות מצוות שילוח הקן. עולה בסולם, עשה מצוות שילוח הקן, ואומר לחבר שלו, תחזיק את הסולם, תחזיק! יופי, הוא מחזיק את הסולם, ובן פורת יוסף זה שעולה לעשות את השילוח הקן, בעזרת השם שיהיה משיח, אתה לא צריך כל כך הרבה לשמור על הכולסטרול, והבחור בן פורת יוסף, 130, משקולו, מזרוק אחד כסף, הוא מה שנקרא, בן פורת יוסף מלא, מלא וגדוש, ברוך השם, אוכל כל היום בן פורת יוסף, חתיכת בריה, הוא עולה על הסולם, והוא בטח נשברה סליבה, והחבר שלו שהחליק לו את הסולם, טרח נפל לו על הראש. שואל אוכלנר, תגיד, הוא מת או לא? לא? מה, עתיד לבוא הבן אדם יהיה הראש שלו יהיה מגומי, אז ככה חוזר? מה, מה יהיה? אבל זה בעד עונש של אחד שהרג במזיד ולא היה עד. מה, מה? שבוך מזמנם לפונדק. זה בסדר, זה הפונדק, אני יודע, משל הקדמוני. אז החסם סופר אומר, אם אין מזיד גם אין שויגה. אם אין מזיד גם אין שויגה, זו שאלת בכלל מה צריך הרי מקלט. שאלת החסם סופר. אבל שואל ארוך לנר אומר, תגיד, אחד הלך לאגורן, חיבר את האגורן ולא חיבר אותו. אחרי נבנות פה, כל המדינה תהיה מלאה באנשים. נו, מה לעשות? השתחרר האגורן, נפל על מכונית, מתו ארבע. ימותו או לא ימותו? נפל עליהם האגורן, שש טון. הם נשארים שלמים, הם יוצאים החוצה, עושים ככה לרכב ויוצאים, והכל בסדר גמור. הלו, מה קורה לכם היום? היום אין תשובות בכלל. ימותו או לא ימותו? לא ימותו? הרב, אני שואל אותך, נפל על מישהו טונה מהאגורן למעלה, הוא לא מת? היא פול עליו. היא פול. היא פול, ודאי שהיא פול. היא פול וימותו. כתוב, ובי לו המובס לא נצח. כתוב, אומר, זה לא סותר אחד את השני. ובי לו המובס לא נצח, זה אין יותר מלאך המוות. ואותו הקדוש ברוך הוא ושוחט למלאך המובס. אמרתם בליל הסדר, עוד מעט כבר עוד פעם ליל הסדר, מה קורה לכם? ואת הקדוש ברוך הוא ושוחט למלאך המובס, אז הוא ישחוט את מלאך המוות. אין יותר מלאך המוות. מה שכתוב בבילה המובס לא נצח, זה מוות ממלאך המוות. לא יהיה אחבר את הפטרת ולא פטר את הכלבת, ולא יהיה סרטן ולא יהיה כל מה שאתם רוצים. זה לא יהיה, אין יותר מחלות. כולם בריאים ברוך השם, וגר זאב עם כבש וגדיע, הכל יהיה בסדר גמור. זה ודאי אומר אוכלנר, אם אדם נפל עליו אגורן מלמעלה, ודאי שהוא מת, והוא זיכרונו לברכה. אין ספק, אין שום ספק. אז זה ודאי שימשיכו למות בצורה הזאת, אין ספק. מה שכתוב רק דבר אחד, כתוב שבילו המובס לא נצח, מוות מזקנה או מוות ממחלות בריאותיות שיש היום, כגון רחמנא ליצלן, זה וזה וזה וזה, זה לא יהיה. אבל אם נפל עליך, מישהו נכנס בך עם הרכב, אתה לא תמות, נעיף אותך, אני יודע, ככה נתן מכה במאה כמה שאתה חוסה את הכביש, מעיף אותך, אתה נעמד ככה, עושה לו ככה? אומר התניא זיכרונו לברכה, ומפנים אותך, ויש לוויה, אין שום משחקים, אומר, ודאי שיש. כתוב, ובילו המוות לנצח, זה מלאך המוות, כי עשה הקדוש ברוך הוא ושחט למלאך המוות. לזה צריך הרי מקלט, אבל כאן אני רוצה לשאול, אבל כאן, כן, בהחלט, כן, זה לא כתוצאה, בהחלט. רבותיי, אני רק רוצה לשאול שאלה, בסדר. אני מסכים עם האור אוכלנר, מסכים 100%, ימשיכו למות בצורה הזאת. ככה, רואה אוכלנר, אני מסכים איתו, אני רוצה לשאול שאלה. יצטרכו עוד 3 ערי מקלט? לא מספיק 48 ערים? אתה צריך עוד 3 ערי מקלט, 51? על פי השיטות שמופיעים שם, 12 ערי מקלט, 15 ערי מקלט. בשביל מה? כל כך הרבה אנשים יפלו מהגורנים? בשביל מה צריך את זה? מה, מה? לא שומע. יהיה פיצוץ אוכלוסין, זה נכון, אבל כל כך הרבה ימותו בשגגה, יהיה פיצוץ אוכלוסין. יהיה, אתה על פי אומר סטטיסטיקה, אתה אומר, יהיה כל כך הרבה אנשים, יהיה רוצחים בשגגה. טוב, אני לא חולק עליך, אם אתה הולך עם זה, אני מסכים עם זה, אני לא חולק. אבל אני רוצה ברשותכם ללכת לתשובה אחרת לגמרי, בסייעתא דשמיא, ואני חושב שהתשובה הזאת היא תשובה יפהפייה. מי אומר את התשובה הזאת? מביא אותה החידה, רבי דוד אזולאי, הוא מביא אותה בשם ספר שבט מוסר, רבי אליהו כהן מיזמיר. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. אחד שחילל שבת בשוגג, בעזרת השם שבוע הבא נבנה בית המקדש, הוא כבר עסק בתוירס חטוס,
הוא כבר למד כל הלכות שבת, חזר בחזרה על כל הלכות שבת. הוא ברוך השם נתן צדקה 500 שקל, כמו שעולה קורבן שלם. ברוך השם, העבירה הזאת התכפרה? לא. אז יופי, אז יש פה תלמיד חכם שמכיר את הגמרא בשבת אף י' ב'. אומרת הגמרא אסור לקרוא לאור הנר, אומרת הגמרא למה יש חשש שמא יתה, אומרת הגמרא מעשה ברבי שמואל שקרא ואיתה, ומה הוא כתב בפנקסו? שיבנה בית המקדש אקריב חטאת שמנה. רבותיי, לא מבין, רבי שמואל לא עסק בתורת חטאת? הוא לא עסק בתורת חטאת, שהגמרא אומרת שכל העוסק בתורת חטאת כאילו יקריב חטאת? יופי, הוא אמר על חטא שחטאנו לפניך? אמר, נו, אז למה הוא צריך להביא חטאת? למה הוא צריך להביא חטאת? לא, אבל אחרי עשה, הוא עשה על חטא, התכפר, אמר חטא שלך בזלזול הורים ומורים, אמר כל מה שאתה רוצה, כל הוידועים שיש, ועסק בתורה ועשה, ורבי ישמעאל, רבי ישמעאל, נו, אז מה הוא צריך להביא קורבן חטאת? הוא אמר, כל מה שחזל אומרים זה לא נכון. לא, אבל התורה מצטרפה להביא קורבן. כן, אבל מה כתוב? מה? אז אני שואל, אז כל מי שעבר עבירה, אז מה כתוב כל העוסק בתורת חטאת כאילו יקריב חטאת? סתם? שלא בנו בית המקדש. עכשיו שיבנה, הוא צריך להביא קורבן חטאת. ככה אתה אומר, ולמה? הרי אמר שכל העוסק בתורת חטאת כאילו יקריב חטאת, אז למה הוא צריך להביא? אז מה אם זה כאילו? כאילו הפשט שהוא עשה, מה משחקים איתנו בנדמה לי? אז מה זה, כאילו אתה דופק על החזה, כאילו יום כיפור, הכל זה כאילו, מה, אתה משחק איתי? הוא לא יכול, אז זה טוב. בסדר, אני לא יכול, נו, אמרנו, עשיתי, דפקתי, למדתי, עשיתי כפרות, ואמרתי, ונתתי 2,000 שקל קורבנות, והחזקתי תלמיד חכם שילמד ללכות שבת, והתחברתי וקיבלתי שבת קודם, ושעה אחר כך, מה שאתה רוצה, רבנו טעם, והכנסתי קודם, עשיתי הכל. אז אתה צריך להביא עוד קורבנות? אומרים המפרשים, התשובה היא כן. אני לא מבין, אז מה אמרת לי, כל העוסק בתורת חטאת? אומרים המפרשים, זה נכון. זה החלק של הקדוש ברוך הוא התכפר, אבל בחטאת יש חלק שמה? שמה? שהבעלים מקריבים קורבן והכהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. אתה לא יכול להגיד כאילו יקריב חטאת על חשבון הקבל, על חשבון האוכל של הכהנים. אתה יכול להגיד כאילו על הקדוש ברוך הוא, כאילו חיפרתי, אבל הכהן צריך לאכול את החטאת. מה תגיד לו? קח את השעה שקיבלתי שבת קודם וכאילו שאכלת. אין דבר כזה. אכלתי צריך לאכול. היות והוא לא אכל, אומר, אני אביא חטאת שמנה, הוא אומר. אני אתן להם הרבה לאכול מזה. נו, רבותיי, אז צריך להביא קורבן שיבנה בית המקדש. כן, צריך להביא קורבן. רבותיי, בא שבט מוסר, שואל שאלה מסוינת. 1950 שנה שאין לנו בית המקדש. אין בית המקדש כבר 1950 שנה. 1950 שנה נהרגו אנשים בשוגג? כמה? הרבה. בדיוק. כמה? תעשו חשבון, כמה אתמול מתו בשוגג? אתם יודעים כמה אתמול מתו? שלוש, ערבים. לא ערבים, למה ערבים? ערבים שימותו כולם בשוגג. מה אכפת לנו מערבים? יהודים. מה אכפת לי מערבים? ערבים יורים בתוך שמחה, הם תמיד יורגים כמה. הם יורים כל חתונה, הם יורגים כמה מתוך שמחה. אני שואל עכשיו, שואל יהודים, מתו בתאונות דרכים? יופי, אחד נפל, עשה, אני יודע, טיח באיזה בניין, נפלו שני יהודים. אחד עשה חשמל, אחד עשה, אני יודע מה, ינקל נפל, ברס נפל, זה הלך סדר סצוקה. מתו! לא מתו? מתו! כמה מתו במשך 1950 שנה, אם בשבוע האחרון מתו 5? אז כמה מתו בחודש שעבר, כמה מתו? 20, וכמה מתו בשנה האחרונה? 300. עכשיו תעשו 300 בשנה, כפול 1950 שנה. כמה מתו? כמה? 100,000, 200,000, 300,000, מתו בשגגה. אלה שהרגו אותם צריכים ללכת לעיר מקלט? אומר השבט מוסר, כשיקומו כולם בתחיית המתים, אז כמו שרבי שמואל הביא קורבן על זה שהוא איתה ויקרא, והיה צריך להביא קורבן של חטאת שלמה, מי שהרג בשגגה ולא היה לו עיר מקלט, מה הוא עושה?
הולך לעיר מקלט, אומר הקדוש ברוך הוא, כאשר ירחיב השם את גבולך, ובעזרת השם יקיצו וירננו שוכני אפר, כולם יצאו החוץ, יגיד לו, אדון משה, אתה זוכר, הרקת את דוד, שאלת מהסולם, אומר נכון, אומר בבקשה, עיר מקלט. אדון אלימלך, אתה זוכר, מתי עשית כך, הלכת מבקשה, עיר מקלט. אתה זוכר, אומר כן, עיר מקלט. הוא רק מוריד את החול, מה שהיה קבור, הוא מוריד את הזיף-זיף, איכשהו מוריד את הזיף-זיף, הולך ישר עלו, בבקשה, עיר מקלט, בבקשה, עיר מקלט, בבקשה, עיר מקלט. אומר השבט מוסר, יהיו כל כך הרבה אנשים שצריכים ללכת עיר מקלט, אומרת התורה, כי ירחיב השם את גבולך, בעזרת השם שיבוא משיח, אז צריך הרבה ערי מקלט. למה צריכים הרבה ערי מקלט? לכל אלה שהרגו בשגגה, צריכים ללכת לערי מקלט, כדי לחפר. רבותיי, האבסורד הוא נורא. למה האבסורד הוא נורא? איזה חלק של כהן? רבותיי, מה צריך חלק של כהן? לא, חלק של כהן, אתה לא עשית בכלל כפרה, לא עסקת בתוירס, אין כל האויסק בתוירס רוצח כאילו לא הרג אותו. בתוירס חטוס יש לך אפשרות לעסוק בתוירס חטוס, אין כל האויסק בתוירס רוצח כאילו לא רוצח, אין דבר כזה. נכון, אין לו סיכוי לצאת, והאבסורד הוא הרבה יותר גדול. למה אבסורד יותר גדול? זה שהרגת אותו חי, ואתה הוא מסתובב, הוא חי, ברוך השם. מה זה הוא חי? אתה הרגת אותו בן 30, אתה חזרת בחזרה, אתה בן 94, הוא בן 30, עכשיו מתחיל את החיים שלו. אומר, אדוני, לך בבקשה לעיר מקלט, אומר להתראות. עד מתי? אומר להתראות, אתה נשאר שם, תקנה לך וילה בשכם, שם אתה תגור בעזרת השם. זהו, נגמר הסיפור. לא יצאו, אין יצאו, אדמות הכהן הגדול, הוא בי לא עמה בסנצר, אין יותר. אין לחיים בעזרת השם. למה? מה רע? בעיר מקלט הרים אנשים גרים אנשים טובים, הרי הלווים שם. מה רע? אז הוא גר שם, נו, בוא סיגשם, לא קרה שום דבר, אז הוא לא יצא משם. מה? הכהן הגדול לא צריך למות, למה הוא צריך למות? הכהן לא ימות. רבותיי, אין שום סיבה שהוא ימות. למה כתוב בגמרא שאנשים מתפללים עליו? למה מתפללים עליו? כי היה לו להתפלל ביום הכיפורים שזה לא יקרה. אבל אין עכשיו שלא יקרה, כי הוא בי לא מוות הנצח, אין יותר. אז הוא אומר, אני לא צריך לקלוט בשל על זה, אז זה לא קשור אליו יותר. מה? למה שיפול עליו הקיור? אופציה כזאת תמיד יכולה להיות. בהחלט שכן, בהחלט שתמיד היה. תמיד יכול להיות איזה בלוק נופל בתוך בית המקדש. בטח שיכול. הנה, אתה רואה שבכותל נפל בלוק, מה? אה? אתה מדבר, אלה שימותו, אין לי מושג, אין לי מושג, אני לא יודע. הרמב״ם בכלל כותב, מה שהגמרא מביאה, מסכת פסוחים, אומרת הגמרא, שעולם כמנהגו נוהג, כך כתוב ברמב״ם. טוב, רבותיי, למה הבאתי את כל זה? על זה הייתי צריך לדבר איתכם, פרשת ויסחנון, פרשת מסי, הייתי צריך לדבר אז על זה, פרשת משפוטים. מה פתאום בחרתי לדבר על זה היום? אני אגיד לכם מסיבה פשוטה מאוד. הסיבה שבחרתי לדבר על זה היום, יש מושג כידוע לכולם של עולם שנה נפש. שמעתם פעם על המושג של עולם שנה נפש? כתוב בזוהר הקדוש, והר סיני עשן כולו, אומר הזוהר עשן, ראשי תיבות, עולם שנה נפש. מה זה עולם? עולם זה מקום. שנה זה זמן. ונפש זה אדם. אומר הזוהר הקדוש, בכל דבר יש לך זמן, איש ומקום. ולכן בקודש הקודשים, הכהן הגדול נכנס ביום הכיפורים, עם מה הוא נכנס? האיש הקדוש ביותר, ביום הקדוש ביותר, במקום הקדוש ביותר. לכן הוא לוקח קו ומחתה ומעלה עשן, כי זה התיקון של שלושת הדברים האלה ביחד. טוב, בא הארי הקדוש, שהזכרנו אותו מקודם, שאומר שמוישה רבינו הוא הבל, ואילו המצרי הוא קין, כל הדיון הזה. כותב שמה הארי הקדוש, הדברים מובאים בכיסור שולחן ארוך, מובאים במטה אפרים סימן תו קוף סמך קו קוף פי א', אומר הארי הקדוש, ואשר לא צדה והאלוקים מינה לידו ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה. אומר הארי הקדוש, אינה לידו ושמתי לך, ראשי תיבות אלול, אינה לידו ושמתי לך, ראשי תיבות אלול. אומר הארי הקדוש, כמו שיש לך ערי מקלט בארץ ישראל 48, וכמו שיש לך הרי מקלט כשהוא הורג את הנפש, זה נקרא לא במקום אלא בנפש, יש לך עיר מקלט בזמן. מה זה עיר מקלט בזמן? חוידש אלול, זה עיר מקלט. למה עיר מקלט? כיוון שהקדוש ברוך הוא יכין מקום לברוח לשם. למה? פן ירדוף אחרי הגואל אדם, כי הוא רוצה להרוג אותך.
מי גואל אדם שרוצה להרוג אותנו? מי הוא? השטן, היצר הרע, רוצה להרוג אותנו. הוא רוצה לקטרג עלינו בפני הקדוש ברוך הוא. שמה? שאנחנו הורגים את הזמן שלנו ושורפים את הזמן שלנו על שטויות, ואנחנו הורגים את עצמנו ועוברים עבירות ובועטים בקדוש ברוך הוא ועושים מה שהוא לא מרשה לעשות. והוא בא לקטרג עלינו, והוא אומר הקדוש ברוך הוא, תהרוג אותם, תן לי להרוג אותם. אומר הקדוש ברוך הוא, חבר'ה, הוא מגיע. גואל אדם מגיע בראש השנה, אני נותן לכם אפשרות לברוח מהר לפני שהוא בא. לאיפה תברחו? והאלוקים, אינו ליודוי ושמתי לכו ראשי תיבות אלול. תברחו לאלו להרי הלווים. מה זה הרי הלווים? במקומות ששם הלווים יושבים ועוסקים בתורה, בתי כנסיות ובתי מדרשות, תשב שמה. ואם תשב שמה ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה, תברח לשם ושם תנצל. זה הדברים שכתובים שם. רבותיי, הארי הקדוש כותב את זה, אבל רבינו יונה כותב את זה במפורש. רבינו יוינה, מרבותינו הראשונים כמלאכים לפני 900 שנה. רבינו יוינה שחיבר את הספר שערי תשובה, ספר חובה לכל יהודי שרוצה לחזור משהו בתשובה, חייב ללמוד שערי תשובה. זה א' ב'. כל יהודי צריך להיות את הספר הזה על השולחן וללמוד אותו כל יום לפחות חצי שעה. אומר הספר שערי תשובה בהתחלה, תוי ויושור השם על כן יוירך התויים בדורך. כך מתחיל רבנו יוינה. מן הטובות אשר היטיב הקדוש ברוך הוא עם ברואוב, כי הכין להם הדרך לעלות מתוך פחת מעשיהם ולנוס מפח פישיהם, ולמדם ויזירם לשוב אליו כי יחטאו לו לרוב טובו ויושרו, כי הוא ידע יצרם שנאמר תוי ויושור השם על כן יוירך התויים בדרך. איפה הפסוק הזה נמצא? אומרת הגמורה, גם במסכת מקס וגם במדרש, אומר המדרש, המדרש בא לדבר על דיני עיר, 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 עיר מקלט, איך הוא מתחיל? אומר המדרש, תוי ויושור השכן, הכן יוירים חתויים בדרך. פירוש דבר, תכין להם הדרך שיהיה לרוצים לברוח. אומר המדרש, על כן יוירים חתויים בדרך, שהוא מורה לחטאים דרך שיעשו תשובה, כשם שנתן לנרצחים הרי מקלט. אומר המדרש, כמו שהוא נתן לנרצחים הרי מקלט, הוא נתן לנו הרי מקלט. מה זה הרי מקלט? תשובה! שובו אליי, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מכין לכם הרי מקלט, עוד מעט יבוא גואל אדם. גואל אדם צמא לקטרג עלינו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מכין לך את הדרך, ואשר לא צדה והאלוקים מינה לידו. כך אומר הספר, כך אומר הספר הארי הקדוש, מביא אותו גם ממת אפרים וגם הקיצור שולחן ערוך. רבותיי, ברוך השם, שבוע אחד כבר מאחרינו, ברוך השם, בשבת כבר יהיה אחרי שבוע של חודש אלול, נותרו לנו עוד 3 שבועות, בואו ננצל את הזמן הזה, ניכנס להרי מקלט, כל אחד ואחד יוסיף עוד בלימוד התורה, על זה שנתחבר אל הרי היביים, יזכנו הקדוש ברוך הוא בכסיבו וחסימו טויבו, בספרום של צדיקים גמורים, במהירו ביומנו, אמן ואמן.